אילן קליימן בינה בהפרעה ורועי ונונו. בוקר טוב רועי. בוקר טוב שחר. בוקר טוב. מעניינים. בסדר גמור. איזה כיף שאתה פה איתנו. ותודה לכם שאתם מארחים אותי, אני ממש מעריך את זה. בטח, בשמחה. תספר לנו קצת על עצמך, לנו למאזינים. בטח, אז קוראים לי שחר, אני בן 36, נשוי, אבא טרי, ממש השתחררתי לפני 5 שנים משירות ב-8200, הייתי ב-8200 13 שנה, מגיל גיוס עד גיל 32 בערך. עשיתי די הרבה תפקידים, כזה קורס שבו בעצם כזה הייתי מפקד צוות ביחידה, צוות מודיעיני, בין לבין כזה התגלגלתי לעשות את אחד התפקידים הכי מעניינים שיכולתי לעשות בחיים, שבשבילם נשארתי בצבא, שזה כזה להיות הצל של ראש אמ"ן, וכזה להיות אחראי על כל המודיעין שהוא קורא, וכזה להצטרף אליו לכזה קבינטים, ישיבות ממשלה, פגישות עם הרמטכ"ל. בין לבין יצאתי ללימודים, למדתי מדעי המחשב, אומנות ופילוסופיה, שילוב שקשור קצת ל-UX UI, ונדבר עליו קצת. ואז חזרתי ליחידה, ועשיתי תפקיד האחרון שלי, הייתי מנהל בעצם איזשהו ראש ענף מודיעיני ביחידה, פיקדתי על 350 איש, שזה באמת היה כזה פסגת שאיפותיי, ושם כזה החלטתי לסיים. ובעצם ישר הבנתי שכזה אני רוצה להיות מנהל מוצר, וללמוד מהבייסיקס, וכזה לא להיות מנהל גדול, שלא באמת מבין את התחום, והלכתי להיות מנהל מוצר בחברת סייבר שנקראת Upstream Security, זה בעצם חברה שעושה הגנה בסייבר על רכבים, כאילו חברה מובילה היום בשוק, כזה מגנה על כזה עשרות מיליוני רכבים. היה לי שם הזדמנות מאוד מאוד גדולה, שהקו-פאונדרים כזה ראו בי פוטנציאל, ונתנו לי כזה את ההזדמנות כזה לצמוח שם, אז כזה התחלתי שם בתור מנהל מוצר, שכאילו בבית מוצר עם 3 משתמשים, כאילו, וכזה, ממש כזה התעסקתי בלבנות את הפיצ'רים, ולבנות מרקטינג ומסג'ינג והכל, ועד להתעסק כזה בקור של מה שהחברה עושה, ודרך זה כאילו הפכתי להיות כזה דירקטור ו-VP פרודקט, ובאמת הייתי שם כאילו תקופה מאוד ארוכה. רגע. כן. שאלות שבדרך. בטח. קודם כל מעניין אותי, עברת באופן ישיר מלפקד על 350 אנשים ללהיות hands-on PM. כן. אז קודם כל, איך זה תופס בן אדם, וכאילו כמה שונה היום-יום, אבל גם ברובד קצת אולי יותר פילוסופי, מעניין אותי, כאילו התפקידים של הצל של ראש אמ"ן, לעומת מפקד של 350 אנשים, כל כך שונים במהות שלהם, וסתם כזה, מה אתה מרגיש שמכין אותך יותר, או ממה אתה לוקח יותר לתפקיד PM הראשון שלך באזרחות? וואו, אוקיי, שאלה טובה. קודם כל מבחינת השונות, אז זה באמת תפקידים מאוד מאוד שונים. אני חושב שזה גם מה שכיף מאוד כאילו בשירות ביחידה, אתה כזה יום אחד עושה כאילו חוקר פרוטוקולים וכאילו מתעסק באיזשהו משהו שהוא סופר סופר טקטי, ואז יום למחרת אתה נמצא באיזשהו תפקיד שאתה מנהל צוותים ואתה נוסע בעולם ועושה כאילו כל מיני דברים. אני חושב שאחד הדברים שלקחתי הכי מרכזיים בסוף שלקחתי משני התפקידים הללו, כאילו בזוויות שונות לגמרי, אבל בעיקר מהאזור הפיקודי, זה תכלס היכולת כאילו לממש תהליך. כאילו פתאום כשיצאתי כאילו בצבא, אתה כזה, אתה מאוד נמדד על זה. כאילו, אתה נמדד על if you get shit done. כאילו, זה ממש כזה, אם אין לך את זה, כאילו, קצת מרגיש לי שכן, אין לך זכות קיום. ופתאום כזה יצאתי לאזרחות, וכזה גיליתי שלא כולם. כן, שזה מצרך נדיר. שזה לא חובה. כאילו, לא, שאנשים מופתעים מזה, כאילו, וצריך להגיד, כאילו, אני לא איזה בן אדם, כאילו, אגרסיבי, או מאוד מאוד דומיננטי, כאילו, דווקא כזה עושה את זה בטוב ובכיף, אבל הרגשתי שכשיש לך ענף של 350 איש, שכאילו בסוף באמת באמת היכולת שלך להשפיע על מה הם עושים היא די קטנה, כאילו אתה לא רואה אותם, אתה לא מכיר אותם, אתה
לפעמים יש אנשים שאתה לא פוגש כאילו פעם לא יודע מה, חודשיים, כאילו, כן, אתה כזה בכל מיני מסדרונות באיזה בונקר, אז יש משהו ביכולת שלך להתוות תוכנית, וכאילו לדברר אותה בכל מיני אופנים, ולבנות guard rails בתוך התהליך הזה. זה משהו שהוא עד היום, כאילו, אני מחזיק אותו כשאני עובד עם כזה צוותי פיתוח, עובד עם מנהלים שמעליי, כאילו זה גם משהו שאתה כזה צריך לדעת כזה, לגמרי. לנהג את עצמך בתוכו. אני שומע כזה הרבה מנכ"לים של חברות גדולות שאומרים שככל שהחברה גדלה, הכוח שלהם קטן. וכשאתה, זה נשמע הפוך, נשמע פרדוקס. כאילו יש לך יותר אנשים, אתה יכול לעשות הרבה יותר, אבל שם באמת הפרוססס, כמו שאתה אומר, נכנסים. כן, אני אגב חווה את זה מהזווית ההפוכה, שכאילו באמת, כמו שאתה טוען, כאילו היינו בחברה שכשאני נכנסתי אליה הייתה כזה פוסט ראונד בי, גדלה מאוד כזה מאזור 40 אנשים ל-150 איש, אנשים כאילו מיפן עד ארצות הברית, כאילו 60 או 50 אנשי סיילס, והייתה ממש תחושה שכזה קשה לשלוט בזה, והיום אני כאילו, עוד רגע נדבר על זה, כזה צוות של 10 אנשים, המנכ"ל כאילו יושב לידי, אנחנו מתכנתים ביחד בקודקס ומורידים פיצ'רים, והוא כאילו יודע לשלוט בדיוק כל user story, כאילו מה קורה בו, אז אני יותר מתחבר לווייב הזה, אבל זה לא לכל אחד. אז תחזיר אותנו לסיפור שלך. אחרי אפסטרים. זהו, אז בעצם... רגע, עוד באפסטרים. אז אתה נכנס PM hands on, ומתגלגל בתקופה של כמה שנים? 4 שנים, אבל די מהר מגיע לאזורי הניהול. כן צריך להגיד, לי זו הייתה תקופה מאוד כיפית, זה כאילו יותר איזושהי קריאה כזאת לאנשים שהיו מנהלים גדולים בצבא, וכזה רוצים ללכת, וכאילו יש הרבה אנשים שכזה מתייעצים איתי, והם אומרים לי כזה, אוקיי, יצאתי מהצבא, וניהלתי הרבה מאוד אנשים, ואני עכשיו כזה מתלבט, הציעו לי להיות פה דירקטור, הציעו לי להיות פה head-of, הציעו לי ככה, והגישה שלי הכי הפוכה, כזה, תשמע, היה לך שנים כאילו סופר קשוחות בצבא, כאילו אני גולש גלים, כאילו זו השנה שבה גלשתי הכי הרבה, כאילו, וזו השנה שלמדתי בה הכי הרבה, כי כשאתה לא מנהל, אתה יכול לשאול כאילו את כל השאלות שיש, להיות הכי מטומטם כאילו בחדר. מה שכן קרה, כאילו, לטובה במקום מסוים, היה שהחברה ממש ממש גדלה, כאילו היינו באיזה בום ממש משמעותי, יכולנו לסגור עסקאות מטורפות, וסקייל כאילו גדל בכזה פי 20, והיה צריך אנשים שכאילו, הנה זה חוזר לזה, כאילו, יודעים לעשות את העבודה, ולגרום לחברה להתקדם מנקודה A לנקודה B, בין אם זה במימוש של פיצ'רים, בין אם זה בלתת value ללקוח, וכאילו ממש אני זוכר את הרגע הזה שכזה מנכ"ל החברה כזה קורא לי ואומר לי, שומע, אתה לא עושה את המוצר הקטן, אתה הולך למוצר הגדול, ואז היה ממש אחלה, כאילו כמה חודשים, זה היה מאוד מאוד צלח, הצלחנו כאילו לפתור איזה טאסק פורס כזה, כמו שעושים בצבא, הבאנו את החברה למקום טוב, היה מוצלח, ואז ממש אמרו לי כזה, אוקיי, מגניב, זה עבד טוב, אתה נשאר בדבר הזה, ואנחנו נותנים לך 10 אנשים, ודאטה אנליסטים, וצוות וזה, ואתה אחראי על זה. אני חושב שזה פשוט קרה די מהר, ונשאבתי לזה כי, כאילו, אני חושב שזה משהו שאני טוב בו, והמנהלים שלי היו מספיק טובים וחכמים כדי להבין שאני טוב בו, אז הם כזה הצימו אותי בזה. אז זה בסך הכל נמשך באמת 4 שנים, בתקופה מאוד מאוד טובה שבה הכרתי כאילו אנשים שאני מאוד אוהב ומעריך. זהו, בין לבין 7 באוקטובר, מלחמה, המון מילואים, קשוחים מאוד, שבמהלכם אני פוגש את גיא איזנקוט, הוא חבר טוב, אנחנו מכירים מעל עשור, החלפתי אותו בתפקיד בצבא, כאילו אנחנו כל הזמן כזה בקשר, כזה אני בחתונה שלו, הוא בחתונה שלי, הוא מכיר את אשתי, אנחנו באמת קרובים, אח שלו נופל בעזה, כאילו אנחנו בהלוויה, אנחנו בשבעה, אנחנו כזה בקשר, אנחנו שנינו עושים מילואים, אנחנו נפגשים, ובעצם אחרי שכל התקופה הזאת
טיפה נרגעת, לא שאפשר להגיד כאילו נרגע, אנחנו עדיין במלחמה, אבל אנחנו יושבים לקפה, והוא כזה אומר לי, תשמע, אנחנו מקימים איזושהי חברה סופר סופר מגניבה, וכאילו, אני כזה מחפש VP פרודקט, וכזה אתה ראשון ברשימה שלי, כאילו אנחנו כזה 5 אנשים, ואני חושב שכך לי איזה, לא יודע, אולי, כאילו אני חושב שבהתחלה אמרתי, וואי, אין מצב שאני עוזב כאילו את החברה שהייתי בה כזה כל כך הרבה זמן. אחרי איזה דקה אמרתי לו כזה, טוב, תשמע, בוא נתחיל לדבר בוא על זה נדבר. כזה, כן. וזהו, ואז הגעתי לבאז. אני קצת אספר קצת על מה החברה עושה, וכאילו קצת נצלול לבעיה שאנחנו מנסים לפתור. אז באז זו חברה שהוקמה לפני בערך 1.5 שנה, גייסנו $8 מיליון, בעצם מבטרי ומבולדסטארט, ובעצם הבעיה שאנחנו מנסים לפתור והמוצר שאנחנו מנסים לבנות, זה בעצם אנחנו רוצים להיות הפלטפורמה המודרנית לעשות בה קוד ריוויו בעידן AI. עכשיו שאני אדבר על קוד ריוויו למי שכזה לא כותב תוכנה, כי אתן דוגמה, אני באתי מסייבר סקיוריטי ולא ידעתי מה זה קוד ריוויו, או מה זה PR, שזה pull request בגיטאב. בעצם מפתחים, כשאתם נותנים להם user story, הם הולכים וכותבים קוד, ואת הקוד הזה הם כותבים ואורזים לאיזשהו משהו שנקרא PR, ויש תהליך שבו אנשים הולכים ובודקים את ה-PR הזה. וזה תהליך לא נעים, כאילו רגע בכלל בלי קשר כזה לעולם הזה של התפוצצות ה-AI והרצון שלנו כאילו להיות מהירים וזה, זה תהליך שאני זוכר אותו באפסטרים, זה בגיטאב, כולם רואים את זה, יש לך כזה ג'וניור שכאילו עושה איזה משהו ועכשיו יש איזה ארכיטקט או איזה טים ליד שכאילו כזה צולב אותו, כאילו לעיני כולם, אנשים יושבים בארוחת בוקר, בוא נהוא, כתב לו את התגובה הזאת. שלא נדבר על, אם זה החודש הראשון של הג'וניור, אז עושים בכוונה. מנסים ללמד אותו דרך כן, אז אני... וזה גם ה-DNA, כאילו, סליחה, מפתחים, אוהב אתכם והכל, אבל כאילו, הם נהנים מזה. כן. הם נהנים מזה, זה הפשן שלהם. לגמרי. אז זה גם, זה מאוד לא, זה תהליך לא נעים, וצריך להגיד משהו שכאילו הוא מאוד חשוב, כאילו בסוף מה זה, כאילו סתם אני אפילו זוכר את זה מהצבא, כאילו היינו יושבים וכותבים מסמכים או מאבדים חומרים, אז תמיד היה כזה תהליך של חונכות, כאילו שאתה כזה יושב עם מישהו ועובר לך על הדברים וכזה נותן לך כל מיני עקרונות שלו, כאילו אתה יודע שהוא עשה את זה מלא מלא זמן ואומר לך כאילו תסתכל על זה ותעשה את זה ותעשה את זה, וכאילו זה מאוד שונה מבן אדם לבן אדם, כאילו יכול להיות שיהיה לך את הראש צוות הזה שבודק לך ככה, ומחר יש את הארכיטקט הזה שבודק ככה, אין לך איזה דרך להתוות מדיניות מאוד מסודרת, כאילו חברות אומרות שהן כותבות מסמכים כאלה, אבל משיחות עם עשרות, אם לא מעל 150 מנהלי פיתוח, כמעט לאף אחד אין באמת מסמך שאומר כאילו איך עושים קוד ריוויו, ובטח אנשים לא מכירים אותו. וגם כאילו אתה יודע אנשים מתעייפים בסוף, כאילו אנשים אתה יודע כזה הקוד ריוויו שאני עושה ביום שני הוא לא הקוד ריוויו שאני אעשה ביום חמישי אחרי הצהריים לפני שמוציאים גרסה. לצד זאת גם יש את כל הסיפור הזה של כאילו ההתפוצצות של הקוד, כאילו אנחנו באיזשהו גל של ה-IDEs וה-code generators והאג'נטים שמייצרים בממוצע פי 5 יותר קוד למפתח, כאילו זה מה שקורה היום. וזה רק הולך וגדל. כן, זה נהיה מצב, כאילו, צריך להגיד, זה גם סופר מעניין, אני רואה את זה בארצות הברית, גם מוסדות שמרניים עובדים עם אג'נטים שהם אינדיפנדנט, כאילו כזה נגיד, כזה טסקים שלהם מהבקלוג, הולכים לאג'נט, הוא כותב אותם, לאנשים אין מושג כאילו מה קורה שם, רק מגיעים לזה כזה בתהליך של הקוד ריוויו, ולא מוצאים את הידיים והרגליים, זה הופך להיות איזשהו צוואר בקבוק מאוד משמעותי. וזו בעיה שאנחנו מנסים לפתור אותה, כשיש לנו חזון שהוא שאפתני, אבל זה כאילו מה שאנחנו באמת שואפים אליו, זה להגיע למצב שבו באז בודק את הקוד, עושה את הקוד ריוויו בשביל המנהל צוות, בשביל הארכיטקט, בשביל ה-CTO, ובאמת כאילו בקליק אחד אפשר לאשר את ה-PR. כאילו לא עוד התהליך הזה של טוב, קח את הקוד, תשכפל אותו, תבנה לו איזה סביבה, תבדוק את זה, תכניס לו פרמטרים, רגע, בדקת את זה, כאילו,
תניח שיש קבוצה חזקה של אייג'נטים שמכירה את הארגון, יודעת כאילו מה חשוב לארגון, מה מפיל לה את פרודקשן, כאילו, ואסור לחזור עליו, יודע בדיוק כאילו מה מפריע לאנשים, וכאילו בודקת בדיוק את הדברים האלה, ויודעת לבוא ולספר לך סיפור, כאילו מבחינתי, אני עומד כאילו אומר סרטון או מצגת, כאילו, כי אני איש מוצר, על כאילו מה קרה ב-PR הזה, ואתה יודע, אני יכול לעשות next, כאילו, אתה יודע, תעביר אותי דרך התחנות, אחלה, נראה לי מגניב, כאילו, שחרר את זה. אני כאילו, אני מרגיש הרבה פעמים אנשים כזה מאתגרים אותי, אומרים לי כאילו, תגיד מה יקרה ביום שבו לא יהיה יותר PR'ים. אומר, כאילו, מדהים, זה כזה, עשינו את העבודה שלנו, כאילו, זה מה שאנחנו רוצים. אז זה החזון של באז, בעצם הקמנו את החברה לפני 1.5 שנה, אני הצטרפתי בערך לפני שנה, ומאז אנחנו כזה צוות, אנחנו נשארים בכוונה קטנים, אנחנו כזה צוות של 10 אנשים, אנשים, כל אחד הוא כזה מומחה בתחומו, חברה סופר מגניבה, שבונה AI עם AI, ובונה את באז עם באז, שזה כאילו סופר כיף, כזה, זה כיף כאילו להשתמש במוצר וכל העם כזה לחוות את זה, ואני, זו חוויה שאני מציע לכל מנהל מוצר בחיים. ועוד משהו שאנחנו עושים שהוא כזה סייד קווסט שלנו, זה שאנחנו רוצים כזה לקדם את כל מה שקשור ל-Dev Tools ו-AI בישראל, כי אנחנו קצת כזה מרגישים שאנחנו מאחורה בזה, בהשוואה לעולם. אנחנו נוסעים הרבה לסן פרנסיסקו, וכזה הולכים לוואלי, ויש שם איזה משהו באוויר לא פה. ואנחנו מנסים לעשות את זה על ידי זה שאנחנו כזה מקימים קהילה ומייצרים מערכות יחסים טובות עם כזה מנהלי הצוותים שאנחנו עובדים איתם ומנהלי הפיתוח, ומארגנים מיטאפים כדי לדבר על כזה איך מטמיעים כלי AI ולקדם ידע בזה, וכזה זה חשוב לנו. אנחנו נוסיף את הלינקים לקומיוניטי ולדברים בסוף הפרק. אז באפסטרים בעצם אני מניח שלא יצא לכם להתעסק בג'ן AI, ובאז כזה נולדה, אני מניח באזור הזה שפתאום ראו ש-GPT כבר יודע לעשות דברים מטורפים, זה לא כבר GPT 3 או 3.5 שהיה גרוע. ספר לנו על התהליך, איפה נקודות המפתח, המומנטס שלך של פתאום, וואו, it's working, כזה, אתה רואה יוזרים שמקדמים אותך צעד אחד לקראת התחושה הזו שהחזון קרב ובא. אז שאלה מאוד טובה, אני אגיד, קודם כל, גם בגיל כזה 35, כאילו, ולא יודע, עם ביטחון עצמי סביר, כאילו, אני אגיד שאני ביטחון עצמי גבוה, לעבור ממוצר, כאילו, אני חושב שזה גם משהו שהרבה PM'ים עוברים, או אולי הרבה PM'ים מפחדים לעשות, זה כזה לעבור דומיין. כאילו, אתה יודע לעשות סייבר סקיוריטי, אתה בטוח בעצמך, יש חברה שכזה מאמינה בך, אתה כזה מכיר את המוצר, מכיר את הרודמפ, מכיר את הלקוחות, פתאום אתה הולך עושה DevTools, כאילו זה, ו-AI. לא יודע, כאילו במוצר הקודם לא היה AI. כאילו בדיוק התחלנו לדבר על כזה, אוקיי, לפתוח צ'אט, כאילו כזה, זה כזה הפיצ'ר הכי, שכולם מפתחים. שזה שווה להגיד שלא עושים AI, אם אתה חושב רק על צ'אט. כן, זה קשה. איזה דאטה אתה נותן לצ'אט הזה, שם אתה נתקע כבר באיזשהו שלב. אבל באמת היינו בדיוק בשלב של כזה להתחיל להכניס פיצ'רים של AI, ופתאום אני יוצא לעולם שהוא סופר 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 תחרותי, כאילו זה כזה קיץ הקודם, כל יום אתה כאילו, כולנו חווים את זה, כן? אתה כאילו, אתה פותח, יוצא מודל חדש, יוצא מוצר חדש, יוצא IDE חדש, כאילו זה לא מפסיק, ואתה פתאום כזה צריך להדביק את הפער, ואני חושב שפה היה לי כאילו גם הרבה מאוד עזרה מגיא, שהוא איש מוצר מבריק, ונמרוד שהוא איש טכנולוגיה, שהם כאילו שני ה-co-founders, שמאוד כיוונו אותי לכאילו לבנות בעצם את הפיצ'ר המרכזי של החברה, וכזה קצת מה לקחתי ממנו, כאילו מבחינת מה אפשר לתת לו למשתמשים. אז איך שאני מסתכל על זה, יש רגע אחד שהוא כאילו הרגע מבחינת AI שלנו, שזה כזה הקיץ שעבר, קיץ 2024,
שיוצא כזה קלוד סונט 3.5. אז כאילו, עד אז כזה יש מודלים, יש כאילו GPT, יש קלוד, והיה לנו איזה רעיון שאנחנו רוצים לתת ל-AI כזה לבדוק קוד. כאילו אמרנו כזה מגניב, בוא ניקח כאילו אם אנחנו רוצים בסוף מתישהו להגיע למצב שכזה מנהלי פיתוח יכולים לאשר PRים, אז כאילו צריך לדעת שכאילו שיש AI שיודע לבדוק את ה-PRים וכזה לאשר אותם. וכל הזמן ניסינו את זה עם המודלים המוקדמים והתוצאות היו לא טובות. כאילו זה כזה 1 מ-10 נכון. וזה ברור שזה לא עובר סף. וכשיוצא קלוד 3.5 אנחנו מנסים אותו ופתאום כזה גילינו את החשמל, כאילו כזה... וזה מתבטא בתוצאות המיידיות? כן. זאת אומרת, פתאום זה כבר לא 1 מ-10? אז זה כאילו לא אחד, לא רוצה להגיד שזה כזה 7 מ-10, בסדר? אבל יש לי מה לעבוד. כאילו זה גם המודל הראשון שיוצא ובאמת הוא טיפה יותר אייג'נטיק, הוא יודע כבר להפעיל טולים ולא כזה רק לג'נרט עכשיו טקסט. לגמרי, וזה איזה רגע כזה שאתה פתאום אומר, אוקיי, אני כבר לא זורק את זה כאילו לכל המדרגות, כי זה הרבה פעמים קורה לך. כאילו אני חושב שאחד הדברים הכי מגניבים ב-AI, כאילו זה מה שאני כזה חווה, זה החוויה הזאת שהוא כאילו, שהוא משלים אותך. כאילו, אני אתן את ההקבלה המוזרה הזאת, אבל כאילו, כשיש לך כזה חבר מספיק טוב כזה שמכיר אותך, אז הוא יודע כזה להשלים לך את המשפטים. ואני חושב שזה כזה משהו שאם יש לך כלי שבאמת עובד טוב וכזה עושה לך את זה, אז אתה עף עליו, אבל אם הוא עושה את זה לא טוב, אתה מתעצבן. ובעצם מה שבעצם קורה באותו רגע זה שאנחנו רואים שיש תוצאות שהן הרבה יותר טובות ממה שהיה קודם, ואנחנו מתחילים לבסס איזושהי תזה מוצרית שאנחנו יכולים להשתמש ב-AI כדי לבדוק את ה-PRים. ובעצם מהרגע הזה אני כזה, בגלל שאני כזה מאוד מתודי, אני כל הזמן כותב לעצמי כאילו מה אני לומד מהתהליך הזה. לא כדי כאילו לכתוב לעצמי ספר, אלא כי אמרתי כאילו וואלה יבוא לפה יום אחד כזה מנהל או מנהלת מוצר חדשים, וכזה אני אוכל לספר להם כאילו מה התהליכים שעשינו בדרך כדי לבנות כאילו את הפיצ'ר המושלם. או יום אחד תתראיין בפודקאסט. כן, ויוכל לדבר, לעזור, כי אני באמת חושב שכאילו אם אני חוזר אליי לאתגר שהיה לי, כאילו הייתי, כאילו לא היה גיידס כאלה. אתם מבינים? כאילו לא, כאילו אף אחד לא היו מנהלי מוצר שדיברו על זה של כזה, בונה, המנכ"ל שלי בא אליי ואמר לי כאילו, תעשה פיצ'ר AI, וכאילו אין לי מושג כאילו איך לגשת לזה. אז דרך הריוויואר, שזה בעצם הפיצ'ר שכזה בודק את הקוד, וכזה, ובסוף המטרה שלו זה למצוא את כל הבאגים. אז זה בעצם האיטרציה הראשונה שלנו, זה שאנחנו לוקחים את קלוד 3.5, ואנחנו נותנים לו איזה פרומפט כזה, you're an experienced engineer, כאילו כל הדברים האלה שאפשר למצוא באינטרנט, ונותנים לו לבדוק את הקוד, ומקבלים תוצאות כזה 2 ל-10, או אולי לפעמים 3 מ-10, כן צריך להגיד, כאילו, יש פתאום 2 מדדים שאנחנו מתחילים להסתכל עליהם, גם כאילו ההיט, כאילו מה הוא מוצא שהוא טוב, וגם המיס, כאילו, וזה משוואה כזאת, לא רק כאילו, מה אתה מוצא שהוא טוב, ובעצם החשיבה הראשונה שיש לנו אחרי זה, זה כזה, אוקיי, לקחנו את קלוד, ונתנו לו את כל המשימה בבת אחת, כאילו, כי זה כזה היה מימוש הנאיבי שלנו. בוא ננסה לקחת כאילו את המשימה הזאת שנקראת קוד ריוויו, ולפרק אותה כזה לבילדינג בלוקס. כאילו, מה אני עושה כשאני עושה קוד ריוויו? כאילו, בוא ממש נחשוב כאילו אני הבן אדם שעכשיו עובר על הקוד. רגע, אבל למה? זאת אומרת, מה גורם לכם לרצות לפרק את זה בילדינג בלוקס? אז זו שאלה ממש טובה. עכשיו אחד מחקר, כאילו אנחנו כזה מאוד סקרנים, אנחנו קוראים כזה, כולם גם כזה כותבים דברים על מה הם עושים, מה הם חווים. אנחנו מזהים שה-AI שיש לו כאילו טבע מסוים, כשיש לו משימה שהיא כאילו wide scope, הוא הולך לאיבוד. אז אחד, אנחנו driven כאילו לקבל תוצאות טובות יותר, אז אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נפרק לו את זה כאילו לתתי משימות. 2, אנחנו רוצים לקבל איזושהי ויזביליות על כאילו לפרק את המשימה הזאת כדי להיות מסוגלים לזהות
איפה אנחנו נופלים בדרך, כאילו איזה גלגל שיניים בתוך המכונה הזאת הוא קצת חורק ואולי אפשר ללכת לשמן אותו, כאילו לשים כן. לב תשומת לב. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על זה בצורה בינארית, אז או שהצלחתי או שלא הצלחתי, אבל אם אתה מצליח לפרק את זה לפאנל, אז אתה יכול לראות איפה הדרופ שלך. בדיוק, ממש ככה. כשאתה אומר לפרק לבילדינג בלוקס, אתה מתכוון מה לכזה מולטי סטפ של כמה פרומפטים אחד אחרי השני, כמה אייג'נטים שרצים במקביל. אז זה ממש, בסוף, התולדה של זה כמה אייג'נטים שרצים במקביל. בעצם, ושוב, כאילו, זה יכול להיות מקביל, כאילו, אומנם אני עכשיו בא מעולם כזה כתיבת הקוד ובדיקת קוד, אבל זה יכול להיות רלוונטי לכזה, למרקטינג, לכל דבר, כאילו, שאנשים עושים לסייבר סקיוריטי. אז אחד זה כזה, לפרק את הקוד, כאילו, לפרק אותו לקומפוננטות שאתה כזה רוצה לבדוק אותו. 2, זה להביא קונטקסט. שפה כאילו אני אומר זה גם כזה אחד הבעיות הכי גדולות שכזה אנשים מפתים לעשות, כאילו מתפתים לעשות זה כזה לתת ל-AI כמה שיותר קונטקסט. כאילו יש מיליון טוקנים קונטקסט ווינדו. כן, אז טעות באמת הכי גדולה, אני ממש זוכר איזשהו ניסוי שעשינו, כאילו אנחנו לוקחים את הדיף, שבעצם הדיף זה כזה הקוד שהשתנה מה-PR, כאילו מהקוד הנוכחי לגרסה שמשתנה. ואמרנו, אוקיי, יהיה הרבה יותר נכון, כאילו, להרחיב. כאילו, בוא נרחיב את הדיף ליותר. ואתה יודע, כאילו, זה נשמע הגיוני, כאילו, יהיה לו יותר קוד, יהיה לו יותר קונטקסט, הוא יבין כאילו איך הוא הגיע לפה וכאלה. והתוצאות היו פחות טובות. כאילו, זה מטורף. זה קאונטר אינטואיטיב, כאילו, כן. אני ממש זוכר את הרגע הזה של כזה, אוקיי, אז נשאר עם המעט קוד. אז בעצם מה שעשינו, לקחנו כאילו את המשימה הזאת הראשונה שהתחלנו איתה, כאילו אתה בודק קוד, ופירקנו אותה למה המשימות שאני עושה כשאני בודק קוד. כאילו, אני מחפש בעיות לוגיות בקוד. כאילו, מה שעובר את פרודקשן. כל מיני תנאים מסוימים שהמפתח הניח שהם נכונים, והם לא תמיד נכונים, דברים כאלה. אני בודק security, כאילו אני בודק האם יש פה דברים שקשורים ל-API'ים, שכאילו PII שנכנס לקוד, כל מיני basic security patterns, כאילו דברים בסיסיים וגם דברים יותר מתקדמים. אני בודק האם הקוד שנכנס הוא מתאים לקונבנציה. כאילו זה די קל, כן? יש לנו LLM, הוא כזה, יש לנו רג, הוא הולך, הוא לומד כזה איך הארגון כותב קוד, ועכשיו יש לך כאילו את הג'וניור דיבלופר שנכנס, והוא לא מכיר איך כתבו את הפונקציה הזאת לפני שנתיים, הוא כותב בעצמו את הפונקציה, כאילו יהיה מגניב להגיד לו, שומע, הפונקציה הזאת קיימת כבר בקוד, אל תכתוב אותה מחדש, יש אותה בקוד בייס, לך תביא את זה, והדברים הכי בסיסיים של כזה טייפינג, כאילו טייפוז, סוגים מסוימים של משתנים, כאילו איך נכון להשתמש בהם ודברים כאלה, כאילו best practices. אז היום אם אני הולך ל-LLM ואני אומר לו, הנה כל מיני דברים ש-Experience Engineer, שהוא קוד ריוויור חזק, יודע להסתכל עליהם, תסתכל על כל הדברים האלה ותן לי ריג'קטים, הוא יעשה את זה, ואתם לומדים תוך כדי תנועה, שכשאתם מפרקים את זה לפרומפטים שונים, שממוקדים לחלוטין בכל סאב-טאסק בתוך הפרוסס הגדול הזה, אתם פוגשים תוצאות טובות יותר בפער. בדיוק, אז... כן, אבל אפילו אגיד שאני חושב שיש הרבה אנשים הם ילכו ל-ChatGPT או איזשהו מודל גנרי, הם אפילו לא יכתבו את הפלייבוק הזה של איך לעשות PR, אלא הם פשוט יגידו, תעשה לי PR, ואז אתה גם משאיר למודל את האימפלמנטציה של לשבור את זה לטאסקים. כן. אז מה שאתה תיארת זה עוד מקרה טוב של אנשים שמשתמשים נכון במודלים גנריים. כן, אז אני חושב שגם לנו, אז זה ישר נתן תוצאות יותר טובות, גם יכולנו ממש ללכת ולהגיד, אוקיי, אתם יודעים מה, בסקיוריטי, כאילו פתאום היה לנו, במקום עמודה אחת עם תוצאות, שכזה אומרת במה צדקנו ובמה נכשלנו, כאילו היט ומיס, פתאום יש לנו 9 עמודות כאלה, של כאילו הקריטריונים שאנחנו כזה בודקים, ואנחנו מסתכלים על זה, ואנחנו רואים שבעצם אנחנו יודעים לזהות בדיוק את המקומות שבהם אנחנו מדייקים ולא מדייקים, ויכולים ללכת ולשפר אותם. אז זה נותן לנו ויזביליות מאוד מאוד גבוהה על בעצם איפה אנחנו טועים ואיפה אנחנו לא, ואז פתאום אנחנו מתחילים לבחון את האפשרות של להשתמש במודלים שונים למשימות שונות. שזה גם משהו שלא היה לי בראש בכלל כמנהל מוצר. כאילו, התחלתי עם האנתרופיק 3.5, ופתאום אמרנו, בוא נלך כזה, נעשה דברים עם GPT, כאילו... רגע, אבל לפני שאנחנו צוללים לשם, כאילו,
נושא סופר מרתק וכאילו עוד שנדבר עליו. אתה אומר שפירקתם את כל הפרוסס לסאב-טסקים האלה. המשמעות של זה ברמה הטכנית היא שיש פרומפט נפרד לכל שלב בפייפליין. נכון. אז אני כאילו צריך רגע שכולנו נדמיין ביחד ויזואליזציה של הפייפליין הזה כדי להבין פלוס מינוס איך זה עובד. כאילו, יוזר דחף קוד. נכון. זה מגיע לפרומפט שתפקידו. אז יש, קודם כל זה קורה אוטומטית, וזה קורה תוך 10 ל-15 שניות, כאילו בהנחה שה-PR הוא לא מפלצתי. יש רצף של אייג'נטים שחלקם כאילו רצים אחד אחרי השני, וחלקם רצים במקביל, אבל כאילו בוא נגיד יש שני workflowים כאלה, שהולכים ומפרקים את הקוד, מנקים אותו, מביאים לו את כל הקונטקסט שהוא צריך, מביאים את הג'ירה טיקט כדי להגיד, או ליניאר טיקט, כאילו מה הייתה המשימה, ובהתאם לזה מדהים. כאילו, האם הקוד הזה בכלל עונה על זה, כאילו בתור התחלה, ואז יש 10 או 12 או 15, עוד כאילו ככל שזה עובר אבולוציה, של אייג'נטים שעוברים על הקוד ובודקים, ואז יש שלב אחר שהוא גם עברנו איתו איזושהי אבולוציה של כזה שמקמפל הכל. כאילו יש לך כל מיני אייג'נטים, ההוא הולך ובודק security, וההוא הולך ובודק code conventions, ואחד אחר הולך ובודק performance. סופר... אוקיי, האוטפוט שלהם הוא structured? האוטפוט שלהם לא, הוא ממש, הוא comment. כאילו בסוף יש קטע קוד שהוא מסמן, ואומר כאילו זה מה שקרה שהוא טוב או לא טוב, וכאילו הצעה לתקן. עכשיו הדבר הכי מתסכל שיכול להיות זה שאתה תקבל הנחיות סותרות. אז יש בסוף בתוך הדבר הזה מנגנון אחר שגם אותו כאילו הלכנו וכזה הבאנו אותו מכזה מקורות חיצוניים, כי באמת כל הידע הזה נמצא שם, שנקרא Reflection או LLM as a Judge, שהולך בסוף ואורז את כל התובנות האלה שהאייג'נטים מייצרים, ובודק כאילו אחד, האם יש קורלציה ביניהם, כאילו שאין ביניהם הנחיות מנוגדות, ושתיים, שואל כאילו שאלות על האם הגיוני להציע את זה למשתמש. וזה מנגנון שעוזר לנו לזהות מתי אנחנו מפשלים. רגע, זה אומר שהתהליך הוא גם איטרטיבי מאחורי הקלעים? זאת אומרת, בסוף, אם האג'נט שאחראי על קוד סקיוריטי נתן קומנט שאומר שיש פה איזשהו vulnerability שהוא מזהה, ואז הוא העביר את זה ל-LLM as a judge, והjudge החזיר לו איזשהו reject, אז הוא עכשיו יכול לצאת לטאסק המשך. נכון. מדהים. כאילו, יש איזה agentic workflow שכזה עובד מאחורי הקלעים, בהתחלה זה לא היה ככה, זה בא לידי ביטוי עם הטולים, זה כן למתקדמים, כאילו בסוף מה שהאג'נט יודע לעשות, הוא יודע לרוץ על הקוד, והוא יודע לעשות משימות, והוא הולך כאילו הלוך חזור בהתאם לפידבק שהוא מקבל גם מהג'אדג' וגם מהמשתמש, שכאילו עוד רגע נדבר על כזה, איך המשתמש משפיע על זה. ואם אני מאתגר, מה לגבי agent to agent communication? זאת אומרת, האם יש צורך בכלל? האם האג'נט שאחראי על סקיוריטי יכול לדבר או צריך לדבר עם האג'נט שאחראי על קונבנציה? אז הם ארוזים, הם לא צריכים לדבר ביניהם, כי יש כאילו את האורקסטרטור הזה שבסוף כאילו השיח ביניהם הוא נטו האם אתה ממליץ משהו שהוא נוגד את ההנחיות של המשהו השני, כאילו שזה לא מתקבל על הדעת, כאילו בעיניי, כן? זה יכול להיות סופר מעצבן. או כאילו נוגד את מה שהארגון מצפה לעשות, כאילו יש בסוף את הקונבנציות של הארגון. זאת אומרת, האורקסטרטור הוא מקבל את כל האוטפוטים מכל האג'נטים, והוא מקבל החלטות האם בקצה צריך לצאת פה לעוד איטרציה או לעוד איזשהו ריג'קט, או שהוא מרגיש בנוח להוריד את הדבר הזה בקצה ל-UI. כן, כאילו כמה קומנטים בסוף מה שמחליטים זה כזה כמה קומנטים יוצאים למשתמש, וגם פה יש כאילו ווליום מסוים שאנחנו לומדים אותו בהתאם לארגון. כאילו יש ארגון שהוא סטריקט, והוא ירצה לקבל 5-6 קומנטים, ואנחנו נראה שהוא מקבל 5-6 קומנטים והוא מטפל בהם, ויש ארגון שצריך את השתיים שהם כאילו... זה באמת תלוי בטון ובכזה איך ארגונים רגילים לעשות PR, שאני מניח שגם את זה אתם לוקחים לידי ביטוי. יש ציטוט של ארכיטקט שאני מאוד מאוד מעריך, אני לא אגיד את השם שלו, אבל שאמר לי שיש קומנטים שה-LLM נותן, שבאז נותן, שאם הוא היה נותן אותם, כאילו שמשתמשים מרגישים בנוח כאילו להגיד
אני לא מממש את זה או להתעלם, אבל שאם אני כארכיטקט הייתי נותן אותם והוא היה מתעלם מהם, הוא אחרי שבוע לא היה כבר בחברה. היה פה. וואו. כאילו ככה, וזה איך אגב, מתמודדים עם זה אירוע בעיה כזה? תרבותית, יש לנו איך להתמודד איתה. אבל זה מעבר לבעיה, כאילו, עבורי, כן, זה בעיה תרבותית, אבל באז אחראית לעזור איתה. אז אני עוד רגע, לתפיסתי. אני בסוף הדרך, כאילו של עוד 2-3 איטרציות האלה, כאילו אני אספר על איך אנחנו מתמודדים עם זה. אז רגע לפני שעוברים לאיטרציה הבאה, שאלת לגבי הקומוניקציה של האג'נטים בינם לבין עצמם, אני חושב שגם אנחנו חווינו את זה באנץ', כשאתה גם נותן יותר מדי חופש פעולה לאג'נטים בתוך מערכת מורכבת לדבר אחד עם השני, אז אתה יכול להגיע למצב מאוד בקלות של התבדרות, של כאילו, תחשוב מעגל של 8 אנשים שמותר לכולם בכל רגע נתון לדבר אחד עם השני, ואין להם קדימות ואין להם איזה טונים של אינטראקציה, אז אתה מגיע לבלגן. אבל זה מוביל אותי לשאלה הבאה, יצא לכם להתקל כזה בבעיות של קונטקסט מתנפח, או אפילו לימיטים של הווינדו? כן. איך יצא לכם לאורך ההשתלשלות הזו של ה-workflow שתיארת? להתמודד עם זה או לרדד קונטקסט איפה שצריך. מגניב. אז ממש כזה מביא אותי לאחד הלסנים הבאים, לא בהכרח באותו סדר, אז כזה לעשות בוקמרק, כאילו על הרגע הזה שבו אנחנו נמצאים, פירקנו את המשימה לכמה אייג'נטים, נתנו לאייג'נטים שונים, מודלים שונים, עשינו רפלקשן, בסוף התהליך הזה אנחנו עם איזה 40% דיוק. עכשיו, באותו זמן... שזה מטורף אגב. שזה כאילו, מטורף לזמנו. זה מטורף לזמנו, זה מטורף שאחרי כל העבודה הזו שהיא לא טריוויאלית וכנראה שמעט צוותים בעולם בכלל מבינים איך לעשות אותה, עדיין אנחנו ב-40%. ב-40% שכאילו, אתה יודע, במקביל יש לך כזה מאמרים על AGI ואני הולך להיות בדיוק הבוקר unemployed. קראתי מאמר שיצא מ-MIT שהראה ממחקר של 300 חברות אנטרפרייז ש-95% מהאימפלמנטציות נכשלות של אפליקציות AI. אני רואה את זה באור חיובי, אני כאילו נתקל באינסייטס כאלה ואומר יופי, זאת עבודה קשה. אני חושב שעדיין כאילו שלא נוותר על Human in the Loop, לא בזמן הקרוב, זה גם חלק מהגישה שלנו, כאילו בסוף אנחנו אומרים, PRים לא הולכים לאשר את עצמם, agent, סתם, אני אתן דוגמה, קודקס, או דווין, לא הולכים לעבוד עם באז אייג'נט מאחורי הקלעים, וכאילו, הוא ייקח משימה מהבקלוג יכתוב, באז יאשר, ייכנס לפרודקשן, אגב, רגולטורית, כאילו זה חשוב להגיד, אסור, כאילו, אנחנו כולנו כמעט כזה חברות, אנחנו חברת סוק 2, סוק 2 מחייב אותך. שבן אדם מסתכל. בדיוק, אז כאילו, אוקיי, אין לי למה בכלל לשאוף לזה. נכון, אבל אתה מקצר לו את הזמן. לגמרי, לא, זה... פי 10, 20, לגמרי. זה גם אגב מה שאנחנו כבר מתחילים לראות. אז לשאלה שלך על הקונטקסט ווינדו, בעצם, אז אנחנו עם 40% דיוק, ומה שעומד למנגד עינינו זה שאנחנו כמה חודשים לפני בסן פרנסיסקו, בכנס של גיטאב, בתקופה שכאילו גיטאב קופיילוט זה מוצר AI למשתמשים הכי מפורסם בעולם, כאילו הם עומדים שם, מציגים מספרים מטורפים על כמות השימוש והגדילה והכסף שזה מכניס, וחלומות שלהם כזה להשתלט על עולם הקודינג. ואז קרסון מגיע. כן, על זה יכתבו ספרי ניהול, כאילו באמת, על איך קרסר לקחה לקופיילוט את הבחורה. אבל מה שהם מציגים שם על הבמה, כאילו מנכ"ל גיטאב אומר, גיטאב צודק 1 מ-5, כאילו 20%. ואתה יודע, אנחנו חושבים שם, אומרים, בוא'נה, המוצר המוביל בשוק, כאילו 4 פעמים טועה, פעם אחת צודק, כאילו זה... אנחנו 40%, כאילו, פצצה, ואנחנו מתחילים כזה לעשות POCים, כי אנחנו מרגישים כזה בטוחים, אנחנו מבינים שאנחנו יכולים ללכת ולהשתפר, אבל אנחנו יוצאים עם ה-40% הזה, עם ה-20% של גיטאב, כאילו, לנגד עינינו. ובעצם, זה לא הולך חלק, בין היתר גם בגלל הסיפור התרבותי הזה, שכאילו ליוזרים האלה שכותבים את ה-PRים שלהם, חכים את העקרונות הללו. אוקיי? כאילו זה משהו שהיום אף אחד אחר לא עושה, ואני כאילו קורא לו, זה כזה tribal knowledge, כאילו זה הידע השבטי שלי, על איך עובדים על הקוד, שכן צריך להגיד משהו, הוא גם לא כתוב בשום מקום. כאילו זה, בשיחות דיסקאברי שאנחנו עושים עם אנשים, אנחנו שואלים אותם, תגיד, יש לך מסמך שכזה מסביר איך אתם עושים קוד ריוויו, ואומר כזה, כן, רצינו לכתוב כזה, היה אחד כזה בנושן או בקונפלואנס, אבל הוא לא כתוב בשום מקום, ואתה מראה לו כאילו בקליק אחד, הנה תראה, יש לך 15 אייג'נטים,
שעושים את הדברים הכי פופולריים שאתם עושים כאילו בקוד ריוויו, וכאילו הוואו מומנט הזה זה הרגע שהוא אחד, הוא רואה כאילו את הפרומפט, ושתיים, שזה כאילו הכי, כאילו, עקרון גם שכזה, עוד רגע נדבר עליו, אני מראה לו את העדויות שהשתמשתי בהם. כאילו אני מראה לו את כל הקומנטים של ה-CTO ושל הארכיטקט, שהשתמשו כאבידנס ל-LLM כדי להבין שאנחנו עושים מעכשיו ארורים בצורה הזאת. שככה אנחנו עושים לוגים בקוד, שככה אנחנו שומרים קאש. אבל רגע, אוקיי. אתם מגישים לו את המסמך, יש לו אזור בפלטפורמה, אין מסמך, יש לו אזור בפלטפורמה של tribal knowledge, יש לו, כאילו, והוא רואה שם את כל ה-key principles של code review בארגון שלו, אז אני, כאילו מגרד לי, למה לא? למה לא מסמך? לא צריך את המסמך, אבל תן לו את המקום הזה. כמה צריך לעבוד עם אינג'יניר, אתה חושב שהם יקנו מסמך? אין מסמך. אבל זה לא בשבילם, זה בשביל, זה פרסונה אחרת, זה ללמד את ה-VP R&D על הארגון שלו, לתפיסתי. אז אני אגיד ככה, המטרה שלי דווקא כאילו בגלל שב-AI זה מוצרים שכל כך, כאילו, כל כך קל להשתמש בהם. כאילו, אתה לא רוצה עכשיו את כל ה-switch and knobs, ואתה יודע, לך ותעשה לי upload למסמך. כאילו, אין סיבה שיהיה כזה. כאילו, אז משהו הוא נכנס לאיזשהו טאב, שנקרא כזה recommended agents, שהם customized על הזה שלו, והוא פשוט רואה כרטיסיות של agentים, עם כזה כותרת, עם UX, UI מאוד יפה על כאילו, הנה הפרומפט, הנה על כמה שיחות זה מתבסס, הנה האנשים שהיו שותפים לשיחות שהובילו אותנו לייצר את האג'נט הזה, והוא יכול ללכת ובלחיצת כפתור להפעיל את האג'נט. האם הוא יכול לייצר את הדאטה הזה החוצה? כן, הוא יכול לעשות מזה מסמך, אבל אני רוצה שבקליק אחד, כאילו, החוויה שלי שאני רואה אותה, תתחיל להשתמש. תקשיב, הוא עושה אונבורדינג, זה ממש רגע כזה, גם אני הרבה פעמים עושה אותו בדמו, שהם כאילו נכנסים, כאילו זה סלף סרוויס, תוך 5 דקות יש לך את זה, יש פרי טרייל, אתה מקבל את כל הפיצ'רים האלה, הוא נכנס לזה וזה כזה החנות ממתקים, או כאילו אני כזה, כשהייתי קטן, אמא שלי לקחתי לטויז אר אס, כאילו ביום הולדת כזה, לבחור חללית של סטאר וורס, כאילו, ואני עכשיו יכול לבחור את כולם, כאילו, אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, וזה מה שהם עושים. וכל אחד כזה, מאחורי הקלעים, הוא פרומפט. הוא מתווסף. הוא אייג'נט שאחראי על סאב-טאסק. נכון. כאילו, בדיוק לקחנו את המשימות האלה שדיברנו עליהן, וכאילו פירקנו אותם, הוא מוסיף עוד אחד שם בתור. עכשיו, מה שהוא יכול גם לעשות, זה ללכת ולחבות את אלה שלנו, לבוא ולהגיד, סבבה באז, כאילו, לי יש איזה מגה לינטר, כאילו, בסדר, אז יש ארגונים כאלה שהם הולכים ומשקיעים בזה בהרבה מאוד מאוד כסף, אני לא צריך שתאיר לי על ניימינג וטייפוס, כאילו, תניח שהלינטר פותר לי את זה. תניח שיש לי כלי מטורף של סייבר סקיוריטי שיודע כאילו לסרוק את הקוד ולא ייכנס בחיים PII, אל תאיר לי על זה, אל תיתן לי קומנטים כאלה. כן, אני חושב שזה המון דוגמאות שמפרידות בין כלים גנריים שכזה כשאתה מכניס אותם אתה מתעצבן כי הם לא מכירים אותך, למול מה שאתה מתאר בבאז, שהוא בא אליי, כאילו אני מניח שאתה מחבר את באז לגיטאב, ואז באז מגיע אליי ומראה לי מה הוא למד עליי, ושזה מותאם אליי. אז מנטלית גם, אני מניח שבדמו אתה מרגיש כזה שאנשים אומרים, סוף סוף יש פה משהו שנוגע במה שחשוב לי. כן. כאילו עכשיו, התהליך הנוסף שהוא מעניין פה, ולא הבנו אותו, כאילו לא הבנו אותו עד שהתחלנו לראות את זה, זה שכאילו פתאום משתמשים, מתחילים לייצר כאילו את הפרומפטים שלהם, הם גם יכולים לייצר פרומפטים כאילו מאפס, אבל פתאום אנשים נהיים מושקעים באייג'נטים הללו. כאילו אם קודם היה אייג'נט של באז, והוא כאילו נותן עכשיו הערות למשתמשים, וכזה, סבבה, קל לי לקטול את זה. כאילו כזה, הוא מעיר לי עכשיו לסייבר סקיוריטי, וזה לא מעניין אותי, אבל עכשיו זה איזשהו משהו שהארכיטקט הכניס, או ה-CTO הכניס. והוא מעיר על משהו שחשוב ממש לארגון, זה כאילו, אני לא קל לי ללכת ולהגיד לזה לא. והדבר הזה, כאילו, מהנקודה הזאת, אנחנו מתחילים לעלות כאילו באחוזי דיוק, בקטע, כאילו, זה כמעט מכפיל את עצמו, ככה כזה ב-70-80%, ואנחנו מוסיפים לזה עוד 2 פיצ'רים שהם כאילו סופר משמעותיים, וזה נוגע לשאלה שלך מקודם על כזה, על הקונטקסט. אנחנו נותנים לכל אחד מהאג'נטים הללו ממורי. בעצם מה אנחנו מגלים, שזה כאילו משהו סופר מעניין בכלל למנהלי מוצר, שאני לא חושב שאפילו הבנו אותו. אני עושה כזה איזה סייד קומנט.
פעם כאילו כשאני הייתי מנהל מוצר, הם אומרים לי, אתה רוצה להבין כזה מה משתמשים עושים, מה אתה הולך עושה, איבנטים כזה בהקלטות מסך, נכון? אתה כאילו הולך ורואה איך היוזר פותח את הנאבבר, ואיך הוא משתמש במוצר וזה. וב-AI, יש כאילו את הקטע הזה שיוזרים מדברים איתך, כאילו, והם מדברים איתך, זה תווך שהוא סודי בינך לבין ה-AI, כאילו, אתה מרגיש מאוד בנוח לתת לו את הפידבק. ואנחנו כמנהלי מוצר, הרבה פעמים לא מבינים שיש שם כאילו מידע זהב, כאילו, שם יוזר יכול לבוא ולהגיד לבאז, כאילו, oh shit, כאילו, שיש כאלה, או כאילו, saved my day, וגם כאילו, this is wrong, bad agent, כאילו, ולקחת את הדאטה הזה, ולהשתמש בו טיונינג. כן, ממש ככה. אז כאילו, אנחנו נותנים לאג'נט ללמוד מהתגובות הללו, מה הוא צריך לעשות, רגע לפני שהוא מציע הצעה. תן דוגמה, תמיד זו הדוגמה הראשונה שאני משתמש בה, ה-naming and typo, זה הולך רואה באז. מה זה באז? זה לא מילה באנגלית. כאילו, הוא אומר, מציע באז זה typo, כאילו, fix it to bar, לא יודע, משהו כזה. אתה אומר לו, באז is not a typo. באז אומר לך בחזרה, תוך שנייה, perfect, I added it to my memory. שזה כמו general rules כזה שאפשר להגדיר פתאום. בדיוק. עכשיו, זה עוד איזשהו עיקרון. עבורי הדגש, אנחנו מדברים על זה המון אצלנו בצוות בחברה, שהיסטורית, טיונינג, זה חוויה שלילית. זה לא כיף. זה מעיק, כאילו זה משהו שאתה לא נהנה ממנו. נכון. חוויית הטיונינג של AI צריכה להרגיש כמו גיזום הגינה. גיזום הגינה יכול להיות chore, כאילו יכול להיות משהו שאני שונא לעשות, אבל זה צריך להיות על גבול התחביב, איזה כיף. שישי בבוקר הגיע, אני מטפח, אני קצת משקה פה, שזה לא קיץ. ואני קצת כותב פה, ואני חושב שזה גם מה שאנחנו פוגשים עם הרבה מוצרי היום, שמרגיש לנו כמעט כמו רביטול. מי שניסה לעשות וייב קודינג, כאילו יודע שאתה פתאום מצא לעצמך, אוי לא, 4:30 בבוקר, מה קרה פה? עכשיו למה? כי אני לא מצליח להפסיק, כי אני כל כך עמוק ואני אדייק אותו טיפה ימינה וטיפה שמאלה, ולא, ותעשה לי ככה ותעשה לי ככה, והמוצרים שהצליחו לייצר הוק, אם אנחנו רגע זולגים להביט פורמיישן ועקרונות כאלה של ניהול מוצר, זה המוצרים שהצליחו לגרום ליוזר להרגיש שחוויית הטיונינג היא גיזום מגינה. וזה מתבטא באימפלמנטציות UXיות נכונות, של כאילו, באז אומר לי, great, I added it to my rule base. ואגב, להשאיל, כאילו, to borrow, עקרונות ממוצרים שכולנו משתמשים בהם, כאילו, ולהתאים אותם אצלך. אני בסוף, יש לי שני פיצ'רים שאני כזה לוקח אלינו, כאילו, אחד, נגיד, בדיוק מה שאמרת על הממורי הזה. בינינו, כולנו משתמשים בצ'אט GPT או בקלוד או במוצר AI כלשהו, ונתנו לו את ההנחיות הללו. אז הדבר הכי המצחיק היה שכאילו ראיתי משתמשים, לפני שבכלל מימשנו את זה, אומרים לבאז, כאילו... save to your memory, כן, מטורף. ולא היה לנו את הפיצ'ר הזה, ואנחנו כזה, אוקיי, כאילו זה הכי טבעי בעולם כאילו לעשות את זה, או אני אתן דוגמה למשהו אחר, כולם משתמשים בכזה, ב-IDEs כאלה כמו ווינדסרף וקרסר וזה, ויש להם rule files. נכון. כאילו, אני לא יודע, כזה, ואנשים אגב נהיים כאילו אובססיביים על הרול פיילס האלה, וכאילו, אתה בא ואומר, אוקיי, כאילו, הם, כולם רוצים את הרול פיילס האלה, אז כאילו, בוא ניקח את הפיצ'ר הקיים, אז לא תכננו לעשות אותו, אבל כאילו, כבר אנשים יש להם איזה best practice כזה, שהם מצפים שיהיה רול פייל. נעשה משהו דומה, יותר טוב, כן? אבל כאילו, נרכב על הפיצ'ר הקיים הזה. נכון, גם בסוף רול פייל זה אימפלמנטציה ספציפית ליכולת לשלוט ותוסתיר את המודל מבחינת קונטקסט וממורי, אבל זה גם הדרך היחידה להגיע לאקיורסי שהוא גבוה. עד כדי אם הוא לא מפוזר, כאילו שזה בדיוק אגב מה שקורה עכשיו. וזה על המוצר, לגרום ליוזר להשתמש בו בצורה נכונה. הוא אומר לך, אוקיי, הנה יש לי רול פייל, אתה יודע, אתה נכנס אליו, אתה רואה כאילו טרפת, שזה גם קשור לממוריז האלה, וכאילו אתה באיזשהו שלב מצפה שאתה תלך לאג'נט ואתה תיתן לו עוד הנחיה ועוד הנחיה ועוד הנחיה ועוד הנחיה, ואז תגיע כאילו ההנחיה N+1, וכאילו הוא, אתה יודע, לא יודע כאילו איך לאכול את זה, וזה גם אחד האתגרים המעניינים שאנחנו בדיוק מתעסקים בהם עכשיו. אז fast forward לאיפה שאנחנו נמצאים היום, בערך שנה אחרי, אנחנו עם agent שהוא בערך מגיע לאזורי ה-70-80% דיוק, גם כשהוא לא מדייק, כן צריך להגיד, כאילו, התחושה של המשתמשים שהם בונים בעצמם את האג'נטים,
והם שותפים לבנייה שלהם, הופכת את זה שגם כשהוא לא בדיוק בכיוון, אז הטולרנס אליו הוא כאילו הרבה יותר גדול, וזה היה משהו שלא הצלחתי להבין עד כמה הפרסונליזציה והעובדה שהמשתמש רוצה לעצב כאילו את מה שעומד מאחורי הקלעים, הוא כל כך ישפיע על היכולת כזה לקבל את זה. ואני חושב שעכשיו אנחנו, כאילו אני אגיד כזה דבר, הלוואי והיה לי את כל ה-lessons האלה בדרך כשהצבתי את המוצר הזה. כאילו ההבנה שאני יכול לקחת משימה אחת, לפרק אותה להרבה תתי משימות, לשים מדידה על כל אחד מהמשימות הללו, להוסיף טרייסינג, שזה דרך הדאטה של ההתכתבות של המשתמש עם האג'נטים, כדי להבין מה מהם הוא נכון או לא נכון. לקחת מודלים שונים ולבדוק כל משימה על מודל שונה. לקחת LLM איזה judge ולהשתמש בו כמשהו שאורז את זה, ולוודא שאני לא מדייק שם. והכי חשוב, שזה באמת מה שאני כאילו למדתי מכל התהליך הזה, זה לתת ליוזר להשפיע. כאילו לתת ליוזר להיות חלק ולא לבוא אליו, וכאילו אנחנו יודעים איך לעשות קוד ריוויו, כאילו, קח את האג'נט הזה והוא יעשה בשבילך את העבודה. אז אני, כאילו, אני חושב, באמת, בתור בן אדם שכאילו בונה את הדבר הזה as we speak, אני כל כך מתחבר לכל אינסייט שדגמת עכשיו, זה זהב, ואני לשמחתי, כאילו, לג אחד מאחוריך בתהליך של הבנייה, אז לי יש את האינסייטים האלה כשאני יוצא לדרך שזה מעולה. יאללה, כיף. ואני כאילו שמח בשביל המאזינים שלנו שאולי יוצאים לדרך מחר בבוקר לבנות מוצר כזה, שבאמת כאילו ייקחו את השיחה הזו ויחזיקו את זה בראש, כי זה באמת עושה את כל ההבדל. אני לא מתאפק. ממה שאתה אומר בעצם, אתה אומר, כזה יוזרים מאוד אוהבים את היכולת לבנות ו-to customize, ולהיות כאילו להגיע למצב הזה של ה-power user, שהכל עובד לו בצורה טובה. ואני יכול להגיד שאפילו בחוויה אצלנו במוצר, יש המון יוזרים שגם נבהלים מזה. כאילו הם אומרים, רגע, זה לא out of the box, זה לא כאילו אני מחבר רגע וזה פשוט עובד. מעניין אותי אם היה לכם את הרגע הזה בתהליך, ואיך אתם מתמודדים עם הטרייד-אוף הזה, של מצד אחד לתת לקסטם, אבל גם באיזשהו gradual exposure כזה, של יוזר חדש לא ירגיש שהוא חייב לקסטם בשביל שזה יעבוד טוב. כן, האמת שזה שאלה מעולה, ואנחנו כל היום, כאילו, אנחנו הרבה פעמים באיטרציות עליה. כאילו, יש איזה קטע כזה כמנהלי מוצר, שיש לנו רעיון, כאילו, ספציפית אם גם הוא רעיון שלנו, אז אנחנו כאילו אקסטרה אוהבים אותו, ועכשיו אנחנו כזה די בטוחים שהמשתמש שלנו ייקח עכשיו את הפיצ'ר הזה, וישקיע בו מלא שעות. כאילו, אתה יודע, ילך, יבנה agent, יריץ אותו בסנדבוקס, ישנה את הפרומפט, יעשה improve my prompt, יביא לו דוגמאות לא טובות, ימשיך לשפר, כאילו זה, ובסוף, אתה יודע, אתה רואה מישהו עושה אונבורדינג, והוא השקיע 3 דקות במוצר שלך, ואתה יודע, חזר לגיטאב, כאילו, לחזור לעבודה שלו. כאילו, הוא לא רוצה את זה. ואנחנו, בגלל זה נראה לי, בגלל שהזכרת את נושא המסמך, כאילו, אנחנו מאוד סטריקט על זה. כאילו, משהו לא יעבוד אוטומטי, אין לו, בעיניי, כאילו, אני מרגיש שאין לו כאילו זכות קיום בעולם AI, בטח שאנשים מצפים כאילו שאג'נטים ייקחו להם משימות מהבקלוג ויעשו אותם. אני אתן דוגמה, איזשהו רעיון שהיה לי, שכאילו שיניתי אותו, כאילו, אחרי שראיתי את הדבר הזה. אותו יוזר נכנס, בהתחלה מפעיל מלא אג'נטים, הוא מתלהב, אומר, וואלה, הנה, אני עושה את זה, ואני עושה את זה, ואני עושה את זה. עכשיו יש לו, במקום 10 אג'נטים out of the box שאנחנו מציעים לו, עוד 15 נוספים. והוא מתחיל לקבל כאלה שהם פתאום לא ממש מדייקים, או שהמשתמשים שלו מתלוננים, שיש רעש וזה. אז מה אני מצפה שהוא יעשה? שהוא ייכנס למערכת, יש לו את כל הדאטה שם, כאילו אנחנו מראים לו הכל, מראים לו מה עובד טוב, מה לא עובד טוב, גרפים, סנטימנט, אנליסיס, כאילו כל מה שאני משתמש בו בעבודה שלי, אני נותן אותו ל-CTO. ויש לו את הכל, כאילו יש לו איך לעבוד, והוא לא רוצה. כאילו, אחי, אני משלם לך על המוצר, כאילו, תבין את זה לבד. ואנחנו ממש ניסינו לחשוב, כאילו, זה כזה היה הנחיה של גיא, אומר לי, כאילו, אתה כזה עושה את ה-customer success, כאילו, מאחורי הקלעים, productize it. כאילו, תחשוב מה היה מוצלח בזה שאתה שחר עבדת, כאילו, מאחורי הקלעים, והיית, כאילו, הפפטיר הזה, כאילו, הלכת וחיבית את זה, ועשית את זה וזה, לך תעבוד עם המפתחים, ותעשה שזה יהיה אוטומטי. וזה מה שהם מצפים לו. כאילו, אני בעיניי, אם יש מפתח שצריך
להיכנס למוצר, לקרוא דאטה, זה כאילו, להחליט, לא רוצה את זה. כאילו, יש לי, תפתור לי את הבעיה, כאילו, מעניין. אל תפעיל אותי כדי לפתור לך אותה. כן, אז אתה אומר זה בעצם על המוצר, to bootstrap כזה את לגמרי. הדבר הזה שהוא personalized. אני מתחבר. אני יודע שאנחנו חייבים לסיים, אני רק אתן זווית שמגיעה מעולמות הפרודקט גרוף. בסוף יש ערך גם, כאילו נגענו בזה מקודם, כן לדרוש מהיוזר אינפוטים כדי לחמם אותו ולייצר אינגייג'מנט, כדי להביא habit formation, אבל זה עוד לפני habit formation. אתה מכיר את זה שבשאלות אונבורדינג למוצרים, חלק מהשאלות הן טריוויאליות על גבול המיותרות? כן, זה כזה, אתם יודעים את השם שלי מהמייל, תפסיקו. בדיוק. לא איך הגעת עלינו. עכשיו, אבל זה בשביל attribution, זה בעיה קשה. אז באמת, כאילו, זה behavioral psychology, וכאילו, psychological biases, וכאילו דברים שיש עליהם המון מידע באינטרנט. יש כאילו, לפעמים אתה שואל את השאלות האלה, בשביל לייצר את ההוק, ובשביל לחמם אותו. אז אני חושב שהאמת היא איפשהו באמצע, כן, הוא לא רוצה לעבוד בשבילך, אבל אתה רוצה להביא אותו למצב שהוא כאילו מחובר, והוא מרגיש חיבור רגשי לדבר הזה, שהוא כבר השקיע בו ועבד עליו, וזהו, ואנחנו way over time, אז אנחנו חייבים לסיים, וזה כאילו סופר מעניין, כאילו בא לי ברגולר קיידנס, כאילו לדגום, מה עוד למדת שחר? תספר עוד. בוא נהיה בקשר. ונראה לי זה גם סגווי למשהו שרצית לדבר עליו, נכון? כאילו בהקשר של הקהילה שלנו פה, אז נראה לי בעיקר כי אנחנו באיזה מקום, אנחנו מרגישים שאנחנו במקום מאוד טוב כחברה, הולך לנו טוב, יש לנו לקוחות חדשים כל שבוע וכל יום מישהו חדש נכנס למוצר. כן, ושזה ימשיך ככה, וזה גם עם הרבה מאוד עבודה קשה. ואני אגיד שזה בעיקר בזכות האקוסיסטם הישראלי. כאילו אני חושב שיש איזה קטע כזה של ישראלים, להגיד על ישראלים שהם כזה לא מפרגנים ולא כיף לעשות ביזנסים ישראלים ודברים כאלה. ולא היינו יכולים להגיע כאילו לאיפה שאנחנו היום, בלי קבוצה של כזה מנהלי פיתוח, CTOs, ארכיטקטים, שכזה נתנו לנו אמון, כאילו אהבו את המוצר, אפילו אם הוא היה קצת סקראפי בהתחלה, ועבדו איתנו, כאילו, וזה באמת כאילו וואו, כאילו אני באמת כזה גם חפש את המערכות יחסים הללו, כאילו אז אם יש כזה מנהלי פיתוח שכזה רוצים לנסות ורוצים להגיע ל-AI וכזה להביא את הארגון שלהם כזה לצעד הבא, אז זה בדיוק סוג המערכות יחסים שאנחנו מייצרים, אבל זה ממש הזדמנות ממש חשובה בשבילי כזה to show gratitude ולהגיד תודה לכל מנהלי הפיתוח שכזה אנחנו עובדים איתם. איזה כיף. תגיד, אם מאזינים רוצים לדבר איתך, להתייעץ וכזה, איפה אתה זמין? לינקדאין זה הכי טוב, ואני לרוב זמין שם. מדהים. טוב, אז לחיי האקוסיסטם הישראלי. בהחלט. היה תענוג של פרק, תודה רבה. תודה שחר, כיף לארח אותך.